תפילה. אנחנו מודים לך, בורא יקר, על כל המצבים שאתה נותן לנו. אנחנו מבקשים שכל חבר בבני ברוך ימצא את המקום שלו, את העשירייה שלו. אנחנו רוצים להרגיש שאתה רק מיטיב איתנו ומגדל אותנו בעזרת תמיכה הדדית בינינו, מתוך הערבות בינינו. לא אכפת לנו הרצונות והרגשות הפרטיים שלנו. מה שחשוב לנו זה החיבור בינינו, כי המטרה שלנו היא להגיע לדבקותך, יתברך. לראות את האמת שבחיבור בינינו, שבזכות החיבור בינינו נצליח לעשות לך נחת רוח. אנו מבקשים שתעזור לנו בחיבור, ושבעזרתך נוכל להגיע לכל העולם ברצון אחד. אמן.